תצלם. ליוטיוב. רועי! פתאום זה בשקט, יפה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נקרא עכשיו לקבוצות המופת. קבוצות המופת מבחינתנו אלה קבוצות שבמהלך הטורניר זה רועי המלך. הראו דוגמה עילאית. הנה רועי המלך. במהלך כל השנה הם עבדו כמו שצריך, ואנחנו... רועי, אוהבים אותך! אני רוצה להזמין מטורניר הרץ, הצריח והמלכה, אלומות! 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 לבחרות את נריה ואת מדעים אלון. יבוא אליי. הם זכו במדליה. לא, גביע. במקום רביעי כנראה. לא, איך גביע? זה לא הגיוני, גביע זה לא רביעי. איך? למה לא קיבלנו גביע? אנחנו מקום שלישי, הם מקום שלישי. לא הם רביע, אז כנראה הם רביעי. הם רביעי, אז אנחנו... אלומות! אלומות! לא, אתה רוצה להיות מקום שלישי? תגיד איזושהי בית ספר אחר שהם יזכו, הם עכשיו תגיד, ותהיה מקום ראשון תצא תלומות. גניה! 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 מקום ראשון גן. גניה! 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 לא באמת, כן? רק אלומות. אנחנו ספלתי שם, שמענו אחד גניה, לא, זה בגלל שאנחנו רוצים שהם יזכו מקום שני ואנחנו מקום ראשון. אם אנחנו נצעק אלומות, אנחנו נהיה מקום שני. היה גניה! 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 מה אתה מצלם אותי? די! הנה מצלם אותך! זה לא יודע. די, נו בוא הסכם שלום. כדאי שישלח את זה לעבוד. קבוצות המופת שלנו. אבל נשלח את זה גם לערוץ שלי. תשלח לי, גם אותי מכירים שמה. אבל נשלח למשוגעים. לערוץ שלי ושל כל הבנות. מה? די, תראה אותי, די! אבל אם לא, תגידו עוד אלומות! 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 תצאת גאיה! רק אלומות! סיכוי אנחנו. בוגד! אתה רוצה להיות מקום שני? אתה רוצה שאנחנו נזכה מה ההבדל? מה ההבדל? אני רוצה שאנחנו נזכה, שגאיה תזכה מקום שני. מה ההבדל? אנחנו נזכה מקום ראשון. טוב, אז גניה! גניה! אלומות! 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 אתה רוצה לשבת ביחד באוטובוס שאני לא אשקר לך את הספר? ומייקל ג'קסון! מייקל ג'קסון! מייקל ג'קסון! בולדות! מייקל ג'קסון! אוקיי, מי עכשיו? מי עכשיו? אלומות! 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 וואי, זה עוד יפה? אלומות! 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 אף אחד בינתיים משתגע. אלומות! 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 במקום השלישי די, מכירים אותי. אלומות! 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 הנה מקום רביעי! הנה מקום רביעי! אלומות! שנייה בבקשה. אלומות! אלומות! יש! אנחנו לא נהיה מקום שני או ראשון. הראשון? לא, שני. שני יותר טוב משלישי. אנחנו לא נהיה שני או ראשון. חבר'ה, היא בוגדת. למה? למה אמרת? למה יש לך שרקיסטי? למה אמרת או לא? למה אמרת שלא? כי אנחנו... מה אתם קוראים אותי? סתם, אני אעשה פרסים שם, שלא יראו אותי. אני אחתוך את זה בעריכה. מה הבעיה? אני פשוט אעיר
חוסנו. חוסנו. הם רק יראו את הבגדים שלך ואני אעיף לך. עד עכשיו לא קיבלנו גביע, שהתכוונתי לו, באיזה מקום הם? שלישי. מה כאן? לא, הם זכו מקום רביעי. והם זכו בגביע, זה לא הגיוני. אלא אלומות, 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 גניה גרועה, אלומות טובים. רק גניה זכת במקום שני. מה אומר? אתה רוצה לזכות מקום שני ולא ראשון? אלוהים התחנן מקום שני או ראשון, התחנן אליך. לא, אמרו רביעי ושלישי. ושלישי. רואי, איפה הוא בכלל? רואי נכנס. מה הוא שקל בפנים בלעדינו? רגע. למה? אלומות, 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 אלומות ניצחון! אלומות לניצחון! אלומות, אלומות. במקום השני, בטורנירים שלנו, אני רוצה להזמין את... אלומות. יהיו ביחד איתי. אנחנו רוצים להזמין את... אלומות. הבעל שם טוב, מחקר, ויפנו של בן. מה זה? נהיה מקום ראשון בטח! מקום ראשון! אלומות לניצחון! אלומות לניצחון! אלומות לניצחון! אלומות לניצחון! אלומות לניצחון! אלומות לניצחון! כולי מביאה כולי מביאה אתה יודע כמה זמן שתית שנהיה מקום שני? פעם זכינו את זה, פעם אחת מקום ראשון זכינו. אלוהים מתחנן מקום ראשון, אלוהים מתחנן אליך. אלוהים, עשי מה שאתה רוצה, אני אתן לך מקום ראשון. תפחו עליו, נדווח עליו בערוץ וואטסאפ שלו. תפחו עליו. יא, אני אדווח על הערוץ שלך. למה? מה עשיתי? אבל אתה הולך תבחוק את משהו. טוב, בסדר. עכשיו אל תעשו את זה. אל תדווחו על הערוץ שלו. בשניהם. איזה מניה? לא לדווח על הערוץ שלו. אם אתם עושים את זה, אני אמחוק את הערוץ שלו.